טוב, אז אחד הדברים החשובים במהלך המסע זה לשמור על קצב, לשמור על סגנון. אם אפשר לראות באמת את השחיינים, אז יש מלווה אחד קבוע. אסור לעבור את גיא, והמלווה חייב לשמור על הקצב שלו. עכשיו, בקלות אפשר לעלות בקצב, ואז אנחנו מרגישים את הכתפיים, יכולים להרגיש סחרחורת, צריכים לשחות בצורה מאוד מאוד מדויקת, בהתאם למבנה גוף שלו. וכל השחיינים חייבים להיות מאחור. כל שעה שחיין אחר הולך לשחות ממש ממש צמוד לגיא. הוא הולך להתחיל בהתחלה בכל שעה לאכול, כנראה שהוא ירד ל-40 דקות אוכל, ומ-15 שעות יתחיל באמת הקושי האמיתי. אנחנו מדברים על הלילה שבו הוא לא יצליח כל כך לאכול, הוא לא יצליח לשתות, והוא צריך לשמור על האיזון גם של השחייה. עבודה מנטלית מאוד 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 קשה. יש פה צוות מדהים של שחיינים מיומנים ששחו מקפריסין לישראל, שנמצאים פה איתו. אז אני תכף קופץ למים ליהנות קצת מהחוויה באמת המדהימה הזאת. אז גיא, שיהיה המון המון בהצלחה. הוא נמצא פה עם הכובע האדום ממש לפנים, הוא משתדל לנשום בכל ההתחלה נשימה כל שלוש כדי לשמור על האיזון. מתישהו אולי הוא יעבור לכל ארבע כדי לשמור על הצוואר, אבל יהיה מנהל.